Oridu et avi el Mitzrayim. Vayomer Yosef el Echav. Alu el avi, va'amartem elav. Ko amar bincha Yosef. Samani, sam oti, samani, samani Elohim, le Adon, le chol Mitzrayim. Reda elai, al ta'amod. Veyashavta ve'eretz goshen, ve'hayita karov elai. Ata uvanecha uvene vanecha. Ve'tzoncha uvekarecha, ve'chol asher lach. Ve'higadtem le'avi et kol asher re'item, ve'horadtem et avi henna. Henna k'mo po o ad po. Vehoradtem et avi henna. Vayomer Yosef el Echav. Alu el avi, va'amartem elav. Ko amar bincha Yosef. Samani Elohim le Adon. לכל מצרים. רדה אליי. אל תעמוד. וישבת וארץ גושן. והיית קרוב אליי. אתה ובניך ובני בניך. וצונך ובקרך. וכל אשר לך. והיגדתם לאבי. את כל אשר ראיתם, והורדתם את אבי הנה. ויאמר משה לבני ישראל, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך. לא תירא מהם. כי יהוה אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. המעלך, המעלה אותך, זה בינוני, מעלה, יהוה, העלה את ישראל ממצרים. הוא המעלה אותם, יהוה, המעלה אותם. כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. כי יהוה אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. כה יעשה המלך אשר אתם שואלים. ויאמר שמואל את כל דברי יהוה אל העם השואלים מאיתו מלך. ויאמר, כה יעשה המלך אשר ימלוך עליכם. את בניכם ייקח. ושם לו במרכבתו, ובפרשיו, ורצו לפני מרכבתו. ואת בנותיכם ייקח, ואת שדותיכם, וזיתיכם הטובים ייקח, ונתן לעבדיו, ואת עבדיכם, ואת שפחותיכם, ואת חמוריכם ייקח, ועשה למלאכתו. מלאכה, מלאכת המלך, למלאכתו. ואת עבדיכם, ואת שפחותיכם, ואת חמוריכם ייקח, ועשה למלאכתו. ואתם, תהיו לו לעבדים.
וזעקתם ביום ההוא. זעק כמו צעק. וזעקתם, וצעקתם. וזעקתם ביום ההוא, מלפני מלככם. ולא יענה יהוה אתכם ביום ההוא. ויאמרו, לא, כי אם מלך יהיה עלינו. והיינו גם אנחנו ככל הגויים. ויאמר שמואל את כל דברי יהוה אל העם השואלים מאיתו מלך. ויאמר, כה יעשה המלך אשר ימלוך עליכם. את בניכם ייקח, ושם לו במרכבתו, ובפרשיו, ורצו לפני מרכבתו. ואת בנותיכם ייקח, ואת שדותיכם, וזיתיכם הטובים ייקח, ונתן לעבדיו. ואת עבדיכם, ואת שפחותיכם, ואת חמוריכם ייקח, ועשה למלאכתו. ואתם תהיו לו לעבדים. וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם, ולא יענה יהוה אתכם ביום ההוא. ויאמרו, לא, כי אם מלך יהיה עלינו. והיינו גם אנחנו ככל הגויים. יהוה קצור. היי יהוה וברוך צורי. היי יהוה וברוך צורי. ויזכרו כי אלוהים צורם. ויזכרו כי אלוהים צורם. כי ביה יהוה צור עולמים. כי ביה יהוה צור עולמים. כי ביה יהוה צור עולמים. שלום. יהוה.